רמת גן, עיר הנמצאת בהתחדשות וצמיחה מתמדת, עיר בתנופת בנייה חסרת תקדים, תוך שמירה על ערכיה כעיר הגנים הירוקה של המרכז. בצמוד לפארק הלאומי ברמת גן, הפארק השני בגודלו בישראל, ובמיקום אטרקטיבי ברחוב אחד העם, המצטיין בגישה נוחה לכביש גאה ולנתיבי איילון, סמוך למחלף מסובים, מארגנת בימים אלה חברת אור סיטי, קבוצת רכישה למגדל יוקרה, המוקם בקו הראשון לפארק הלאומי. אור על הפארק. אור על הפארק הינו מגדל יוקרתי בין 27 קומות, בעיצוב ובתכנון מוקפד, הכולל 100 יחידות דיור, דירות 3, 4 ו5 חדרים, דופלקסים ופנטהאוזים, מהם נשקף נוף עוצר נשימה אל הפארק הלאומי. באור על הפארק, לובי מפואר בגובה כ6 מטרים, ובו עמדת שומר, וגם מועדון דיירים. חדר כושר מאובזר, חנייה פרטית לכל דייר, ומעליות מהירות. אור על הפארק מציע לכם מגוון דירות, ובהן סלון מרווח, מטבח מאובזר, תריסי גלילה חשמליים, ריצוף גרנית פורצלן, אינטרקום, טלוויזיה במעגל סגור והכנה לבית חכם. מהמרפסות הגדולות בכל הדירות תהנו מהנוף המרהיב לפארק הלאומי ולספארי של רמת גן. ומכיוון מערב, נוף לים התיכון וליופייה המרהיב של העיר הגדולה. אור על הפארק, מגדל יוקרה במיקום מושלם, בסביבה ירוקה ושלווה. בקרבה לדרכים ראשיות, גני ילדים ובתי ספר במרחק הליכה. אור על הפארק, ההזדמנות שלכם להשקעה נכונה בהצלחה בטוחה.